חירות אמיתית, מה היא? אני חושבת שקודם כל להיות בן חורין זה להיות מחובר לעצמך. לדעת מי אתה, מה אתה רוצה, מה אתה צריך. ארי פה נותן איזו דוגמה של מצב שיש איזה מין פער מאוד גדול בין מה שאתה רוצה וצריך באופן אותנטי לבין הסביבה. וכולנו ביומיום נפגשים עם זה רק במצבים הרבה יותר קטנים ופשוטים. שלנו יש כל מיני צרכים שמבחינה חברותית הם לא מקובלים. אנחנו צריכים בעצם להחליט האם להישמע לצו הפנימי, האותנטי שלנו, או בעצם להיכנע לככה מה שמקובל חברתית. כשבצד הראשון של המתרס יש את האנשים שהם נשמעים לצו הפנימי בכל מחיר, ובעצם יש את השיר של יהודה פוליקר, חופשי זה לגמרי לבד. בעצם הם משלמים מחיר מבחינת השייכות שלהם. הם עושים באמת... שהחברה כביכול משעבדת את ה... הם אומרים, החברה משעבדת, אני אעשה מה שמתאים לי, מה שאותנטי לי, ובעצם ישאיר את החברה בצד. ואז הקשרים, החברויות, השייכות, הם משלמים שם מחיר, ובעצם נשארים לבד. ובצד השני של המתרס, אנחנו רואים אנשים שאומרים, אוקיי, מה שחשוב לי זה מה יגידו. כן, הם מאוד מקשיבים תמיד למה שאחרים אומרים, אבל הם משלמים גם מחיר, כמה פעמים באמצע החיים. מוצאים את עצמם באיזשהו ייאוש או דיכאון, כי הם אומרים, אין איזה משהו מבפנים, אני מרגיש ששמתי איזה... לקהילה, משועבדים לכולם ולמה יגידו, וכולם מאוד מרוצים, אבל הם מרגישים את הריקנות והדיכאון. האישיות האינדיבידואלית שלהם. בסיפור יציאת מצרים, את מוצאת איזשהו מוטיב של מודעות וממילא חירות פנימית? אני חושבת שזה איזושהי דוגמה של איזה דרך ביניים, למצוא גם משהו שאותנטי, כי גם העם רצה בעצם לצאת לחירות, וגם עשה זאת במסגרת הקהילה. יש כאן משהו של איזשהו איזון, אני חושבת שיש לזה דוגמה טובה, אולי בגמרא, שמדברים על בן אדם תוקפני. בן אדם תוקפני, כן? מבחינה האותנטית שלו יש לו דחפים תוקפניים. ובגמרא אומרים, מי שנולד במזל מאדים, כלומר שיש לו ככה דם חם, מה שהיינו קוראים היום, שיהיה מוהר או שיהיה ככה איזשהו משהו שוחט, משהו שייתן לו לתעל את זה בדיוק, סובלימציה, זה מאוד פסיכולוגי. זה בעצם למצוא איזשהו דרך ביניים בין החוץ והציפיות של החברה לבין מה שאותנטי מבפנים, כמו מה שאתה מתאר, בין מה שהיית חייב לעשות לבין איזו יכולת להנכיח איזשהו משהו אותנטי לך. השפה העברית זה בעצם איזשהו צו פנימי שלך. אז זו פשרה כזאת, של אם אני כבר חייב להיות בכלא, אז לפחות ידברו את השפה של הלב שלי. אני בכלא, אבל אני באיזשהו מקום בן חורין מרגיש בבית. אני רוצה להוסיף. היא אמרה שיש שני סוגים אנשים שמתרס.